אנשים, מה קורה? זה צ'ופם, אני מיכל. היום הסרטון זה יום מאוד מאוד מיוחד ומאוד חשוב, כי היום בעצם הסרטון הזה יעסוק רק במוצרים שלא נוסו על בעלי חיים. מי שלא יודע, יש מוצרים שמנסים על בעלי חיים. זו בעצם המטרה של הסרטון, שתדעו שקיים דבר כזה. והמטרה גם זה שאם אתם אוהבים מוצר שכן נוסע על בעלי חיים, ואתם מוצאים את אותו סוג מוצר בחברה שלא מנסה על בעלי חיים, זה גם טוב, אז תבחרו בזה שלא מנסה. זאת אומרת, אם מצאתם למשל איזושהי מסקרה שאתם מאוד אוהבים, שהיא מנסה על בעלי חיים, ואז מצאתם מסקרה שאתם גם מאוד אוהבים והיא לא מנסה על בעלי חיים, אז יש לכם את האלטרנטיבה הזאת של הלא מנסה, אז עדיף כבר שתלכו על הלא מנסה אם זה טוב באותה מידה. כמובן שאני לא כופה לכם, אני רק מייעצת לכם, כי זה הרבה יותר חכם החשיבה הזאת. אז אם אתם רוצים לדעת על זה עוד קצת מידע מורחב, אני אשים לכם בקופסת המידע למטה כל מיני קישורים של קבוצות ושל ערוצים ביוטיוב שהם בעצם נטולי אכזריות. בעצם אני אתחיל בסרטון. מה שאני עומדת להראות לכם זה חמישה מוצרים שאני מאוד אוהבת, שהם בעצם לא נוסו על בעלי חיים. מוצר ראשון זה בעצם קרם גוף של פנינה רוזנבלום. תראה, את האמת, בהתחלה לא כל כך אהבתי. יש איזה ריח מאוד נשי, וכמו שאני אוהבת להגיד, מבוגר, כי פנינה רוזנבלום, אישה מבוגרת, שאוהבת לשים ריחות של מבוגרות. אבל אין לי בעיה עם זה, כי את האמת שהתחלתי לחבב את הריח הזה. אבל למה אני אוהבת את זה? לא בגלל הריח. אני אוהבת את זה בגלל המרקם, ומשום שהריח נשאר למלא מלא זמן. זה כל כך קל למריחה, וכל כך כיף למרוח את זה. זה נעים כזה, זה מאוד נוזלי. זה משאיר תחושה מאוד רעננה, ואחרי שאני מורחת את זה, האור שלי כבר לא יבש, וזה ממש אחלה. המוצר הבא שאני מאוד מאוד אוהבת, זה בעצם המבשם גוף של ויקטוריה סיקרט. אני מאוד אוהבת את כל הריחות של ויקטוריה סיקרט. יש להם ריחות נשיים, מתוקים, כל מיני סוגי ריחות, וגם הסמים שלהם מחזיקים להרבה הרבה זמן. זה בריח של וניל, שכמו שאתם יודעים, אני חולה על וניל, אז זה לגמרי פלוס מבחינתי. אני תמיד אוהבת פשוט לקחת את זה ולעשות איזה ריח. אז כן, ככה על כל הגוף, אני פשוט מוצר שלישי זה בעצם מקרליין, זה Sparks Glowing Lip Color, ואיזה מבטא עשיתי. כן, אז אני מאוד אוהבת את הצבע של זה, ורוד פוקסיה, אבל עזבו את זה. זה הרבה יותר טוב מלובלו, זה טיפה יותר פיגמנטי, רואים את הצבע, זה מאוד לחוטי, זה נשאר להרבה זמן. יש לזה ריח ממש טעים ומתוק, וזה מספר 905, זה אחלה שפתון, באמת, זה סוג של שפתון אודם כזה, ומאוד נדלקתי על זה, אני משתמשת בזה די הרבה לאחרונה, ועכשיו עליי דרך אגב. מוצר הבא זה מוצר מאנה לוטן, מסדרת הפרש לוק, שזה בעצם פילינג לפנים. זה מאוד מאוד עדין, הגרגירים ממש נמסים כשמורחים אותם, והם בקושי מורגשים. זה פילינג מינרלי, טבעי. בעצם אני בהתחלה לא כל כך אהבתי את זה, ואז בהמשך אהבתי את זה יותר כסבון ניקוי לפנים מאשר פילינג. יש לזה ריח נפלא, מתוק כזה של סוכריה. ומוצר אחרון זה בעצם גם סוג של שפתון, הייתי אומרת וזלין. זה מחברת קצת, כף צדיק טט בקיצור. נראה לי אומרים קצת. לא משנה. אז כן, זה משחה לריכוך האור ולהקלה על שפתיים סדוקות. זה משום שזה ממש כמו וזלין, אז זה הרבה יותר לחוטי, וזה נשאר למלא מלא זמן. וסך הכל, כן, אם השפתיים שלי יבשות, אני מורחת את זה ואני מאוד אוהבת את זה. וכמובן שזה חסר ריח, נראה לי שסך הכל זה מאוד בריא לשפתיים. טוב, אז זה כל הסרטון, אני מקווה שנהנתם, ואני מקווה שהעברתי לכם משהו דרך הסרטון הזה. זהו, אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ביי!